תדע לך, אנחנו לא יודעים להעריך את הטוב. אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לי השבוע, זה כל כך מצחיק אותי, אבל אתם לא מבינים שאתה בתוך זה, אתה כל כך רואה את זה, ואתה אומר, בואי נה, אני ממש בן אדם לא נורמלי. אני ממש לא נורמלי, כמה שאני מעריך, אבל אני לא מעריך כלום. השבוע היה יום שני, יש לי שיעור בישיבה, אז אני מסיים את השיעור, אני בא הביתה. מה אתה רוצה לעשות בבית? אתה רוצה לבוא להתקרע. תן לי להתקרע, לרגע, להוריד את כל הבלגן של כל היום. תן לי קצת, תעברי. אבא! מה קרה? השכן למעלה הביא איזה מישהו, תיקן לו את הדוד. מאז שהוא תיקן לו את הדוד, הוא קיקן לך את הדוד. מה הוא עשה? לא יודע מה עשה לי, מה אתה קיפל את כל הצינור שלי. אתה פותח מים חמים, מי יוצא מים בכלל? אין מים. אין מים, אלא תורה. טוב, מה אני אעשה? הבאתי מישהו עלה לגג, נהיינו אמן הגגי, נהיינו על הגגות, בודקים. שום דבר, אין מי לדבר. טוב, אני רוצה להתקלח. מה אני אעשה? מאוחר. אתם איך התקלחתי? לקחתי ספלים של מים, מילאתי מהקומקום, ואני מלא עליהם מים קרים, ואני עומד ומשוטף את עצמי עם מים. ואתה פתאום אומר, ריבונו של עולם, אין מים חמים. אתם יודעים, מחרת שזה התחיל לעבוד, אתם לא מבינים איזה עושר היה לי. יש לי מים חמים. כאילו מישהו סגר לך, אתה דפוק. מה יש לך מים חמים? לא תדע להעריך. למה אדם רואה מהשחור שבעין ולא מהלבן שבעין? כי עד שלא שחור לך, אתה לא יודע כמה לבן לך. תלמד את הסוד הזה. אנחנו לא יודעים לראות את הטוב. כולנו. אבל צריכים כל הזמן לראות. אני בא הביתה, יש לי איפה לישון. יש לי בית. יש לי לאן לחזור, יש הומלסים ישנים ברחוב ועל ספסל בקור אימים. יש כאלה ישנים בשדות. יש לך לאן לחזור, יש לך משפחה שמחכה לך, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך מיטה, יש לך קרית לישון, יש לך שמיכה, יש לך מקלחת להתקלח, יש לך מחם לעשות לעצמך כוס תה, כוס קפה, מים קרים. תגיד לי, אתה יודע להגיד תודה? אנחנו יודעים להתלונן יפה מאוד. אני אומר לכם רבותיי, אם האדם יודע להודות כמו שהוא יודע להתלונן, זה פשוט לא היה נורמלי העולם הזה.